הנה השחקנים של אקו בכחול והרצליה על הדשא מחזיקים את השלט, והדבר אולי הכי חשוב יותר מהמשחק הזה, שצריך להחזיר אותם הביתה ולהוציא אותם מהגיהנום. עכשיו אתם בשידור בין מכבי הרצליה להפועל אקו, ואין מסר חשוב מזה מהשלט שמציגים פה. הנה הרצליה מול הפועל אקו. הרצליה מארחת כאן קרב בין שתי קבוצות שממוקמות אחת ליד השנייה בטבלה. הרצליה במקום העשירי 22 נקודות, במקום ה-11 הפועל אקו 21 נקודות. אקו כמו שאמרנו בכחול, הרצליה בצהוב. ניסנבאום הקפטן מצד אחד, רואים את לוי מהצד השני, ברק להביא השחקן הכל כך ותיק הזה שחוזר בהרכב אחרי שלא היה במחזור הקודם. מונה חולים ופצועים יש לנו במשחק הזה, שחקנים שלא ייקחו חלק, בעיקר בצד של מכבי הרצליה, גם ניקולאייבסקי, גם רבינוביץ', דומביה ווקנין. הצד השני, רבי אסייג חזר לסגל. הנה הכובעים לקהל שלהם להודות להם, והרצליה תרצה לחזור למסלול הניצחונות. לא ניצחו בשבעה המשחקים האחרונים שלהם, הרצליה כל הפסד בגביע לצעירי כפר קנה. הצד השני, הפועל אקו, לא ניצחו בשלושת המשחקים האחרונים וירצו לעשות זאת כעת. אז דור ז'אן מוכן ליד הכדור. רואים את אקו פותחת ב-4-3-3, חגני באמצע, פרייר מצד שמאל, ובצד ימין אקוסה. אז המשחק הזה יוצא לדרך, מכבי הרצליה מול הפועל אקו, והכדור הראשון אצל דסה, נותן אותו לאקוסה. של ניסנבאום, ביטון הפעם פותח כמגן השמאלי, לכן ביטון עונה שנייה שלו בקבוצה, בישול ושני צהובים יש לו. כדור אצלו הייתה השחקן הוותיק קוסה, מנסה לעבור שם, פורץ חודר, קצת נתקעים שם, הרצליה מנסה להרחיק, חגני מנסה להגיע ראשון לכדור, כדור יהיה צהוב והולך לכיוונו של סטיבן אלפרד, שחקן הנהדר אבל עבודה נהדרת של ביטון, והכדור אצל פרייר. פרייר מנסה לעבור שם, פרייר כבר ברחבה, נותן את הכדור פנימה, האם נראה כאן את הראשון? לא, אבל הכדור עדיין בשליטה של אקו, בעיטה לא מספיק טובה שנספר שיש צהורת חזות, ואלפרד מנסה לצאת לדרך בצד השני. כדור חוזר בחזרה לכיוון אבו חמדן, היינו כבר מצב ראשון כאן. לא הייתה חזות
סועטת קדימה ניסנבאום, לא הצלחה, חזות יותר מאחורה, שחדה שנסה לעשות את התנועה קדימה, אריאלי, שחקן שהגיע מהפועל באר שבע, זה המשחק השני שלו, שחק במשחק קודם מול הפועל אום אל פחם, במשחק הטקו. טעה. שוב עם אריאלי. חגני עושה את התנועה לצד שמאל, לצד ביטון. עושה לשלוח את זה להקוס, יש שם נבדל. התקפה הזאת אנבטורי ניסה להוציא את התקפה הזאת קדימה, לא הצלחה, ביטון מול אלפרד, אבל דבח המגן הימני מצליח להוציא את זה קדימה, אילון ירושלמי, אבל ככה מאבדים את הכדור לדסה, נותן את זה לפרייר במשחק הבכורה שלו שבוע שעבר, סיים עם צמד, פרייר נותן את זה לים שחדה, שחדה בתוך החווה מעביר את הכדור, רב שוב הקוסה מקבל, הפעם מנסה לפרגן לחגני, לא מספיק טוב, הכדור מורחק, עד ביטון, ביטון מרחוק, ביתה לא מספיק טובה, ביטון תהיה לעוד הזדמנות, נותן את זה לשחדה, שחדה מנסה עם רגל ימין, לא מצליח, הקוסה, הכדור אצל חזות, ניסו לעשות הכל בשביל לבעוט לשער, זה לא היה מספיק טוב, אבל הכדור מתקרבת ויש לה סוללת תותחים שיוצאת קדימה, גם דסה שמצטרף כמובן, גם שחדה שכבר הגיע לרחבה, הנה ניסיון לצאת למעלה עם אופק עובדיה, כדור הולך לצד שני, לכיוון מספר 17, דורז'אן, שהצטרף לא מזמן למכבי הרצליה. ז'אן מנסה להכניס את הכדור פנימה, לא מספיק טוב. צריך להרחיק את זה, אריאלי צריך, לכיוונו של חגני. וטורי רצה להחזיר את זה אחורה, בלם, לליגה עם הפועל פתח תקווה, היה אמור להתחיל שם את העונה, אבל שוחרר והצטרף לא מזמן. דבח ליד הכדור, וגם אילון ירושלמי. ירושלמי ירים את הכדור הזה. כדור בתוך הרחבה, יציאה טובה של אבו חמדן, ובירן שורק לעבירה. רוצים לצאת קדימה, ניסנבאום רץ, כמעט נופל, ניסנבאום ממשיך לרוץ וסוחט את העבירה. עבודה נהדרת של המגן הימני. ג'פרי ניסנבאום, יש לו שער בישול וארבעה כרטיסים צהובים, הוא צריך להיזהר במשחק הזה. דסה מבקש את הכדור אליו. אור דסה, שני בישולים וכרטיס צהוב. הראשונה גם רוצה לעזור לקבוצה הזאת, תן את זה ללואייטה, אתה היה חלק מהשחקנים שזכו בשלוש אליפויות עם ברק בחר בהפועל באר שבע, הראשונה שלו בעצם בליגה הלאומית, כדור הולך לכיוונו של פרייר, דסה לידו, פרייר, תן את זה לביטון,
כדור לכיוונו של פרייר, חזק מדי, כדור הזה יצא החוצה. זה מורחק קדימה מהרגל של הקפטן ברק לוי, יום בקישור ניסנבאום מרים את הכדור לתוך הרחבה, אבל יש שם הרחקה, אלפרד, ויש שם עבירה של ביטון על דבח שם. לצד שמאל עם רוסטום, שים לצאת קדימה, דורז'אן מנסה לעבור שם, ביתה לשער מרחוק מעל השער של אבו חמדן, ניסיון שומע כמובן של אופק עובדיה שהצטרף מהקישור. משחקים ביעלום, רועי דוד נמצא בצד שמאל, כדור חוזר לאחור, צליה מנסה ללחוץ עם ז'אן ואלפרד, עכשיו גם ירושלמי מצטרף, כדור אצל הוא הייתה חזות דסה, ביטון סיון לצאת קדימה לא מספיק טוב, דבח חזות מגיע ראשון, הרי יחזיר את זה אחורה, של פרייר משתלט עם הראש, יש לו שני שחקנים ברחבה, מוציא את הרוחב, עוד פעם הקוסה הפעם נותן את זה, וכמעט עוד פעם זה כמעט לאקו, כל פעם הקוסה מקבל את הכדור, מחפש מי יבוא, פעם זה היה ביטון, והכדור הזה יוצא לקרן. זה נכנס לתוך הרחבה, אמסלם מאגרף אותו, יוצא לחוץ. ניסנבאום הכניס את הכדור פנימה, דסה לידו רוצה את הכדור, מחזיר את זה ללואה איתה לאחור, חזות נמצא שם, חזות סירה נהדרת לניסנבאום, ניסנבאום בצד ימין, ניסנבאום עובר, הכדור עדיין נפצוע, מרים עם רגל שמאל, אבל יש שם הרחקה, דסה רוצה, שחדה, אבל יציאה קדימה של רוסטום, רק מגיע ללואייטה, ניסיון ללחוץ שם, של עובדיה שעובד, אבל הכדור אצל ניסנבאום קדימה, עכשיו מקבל שיחה ניסנבאום, חזות עם רגל ימין,
אבל הרחקה שם של צמד הבלמים וטורי את קילמקין. כדור הולך לכיוונו של פרייר. דסה מנסה לשלוח את הכדור קדימה, לא מספיק טוב. אלפרד עם ירושלמים. אלפרד לצד שני. רוסטו מתחיל לעשות את התנועה לצידו של עובדיה, אבל איבוד כדור לעקוסה. חגני מתחיל את התנועה, החלוץ הפורש של הקבוצה הזאת, רוצה לכבוש עוד אחד, אבל הכדור אצל דסה. פרייר, האם ימשיך להיות השחקן הלועד? מורגן פרייר מכניס את הכדור, לא מספיק טוב. יש את וטורי שהרחיק. אילון ירושלמי מבקש את הכדור. ירושלמי, סירה לא מספיק טובה לכיוונו של אלפרד. זיו מרוצה מחזות. חגני מנסה לצאת קדימה. ננה אקוסה. כדור הולך לניסנבאום. אהלן חברים, בינתיים אקו מתקרבת לשער הראשון שלה במשחק הזה, בעיקר עם אקוסה שמקבל המון כדורים בתוך הרחבה, אבל גם עם פרייר. בינתיים ביטון בצד שמאל מנסה להשאיר את הכדור במגרש. כדור יש של הרצליה, זריז נרוץ על ההרכבים. מכבי הרצליה פותחת עם אמסלם, קילמקין, וטורי, בזמן שבצד שמאל הרצליה כבר יוצאת למצב. רגע, בוא נהיה איתם. כדור כמעט הולך לכיוונו של ירושלמי, אז סער דבח ורוסטום סוגם את חוליית ההגנה. ברק לוי חזר להרכב ביחד עם רועי דוד, אילון ירושלמי ואופק עובדיה. דור ז'אן וסטיבן אלפרד הם פחות של הקבוצה הזאת. אלפרד מקבל את הכדור ברחבה, בינתיים לא הייתה מצליח להרחיק את זה. חגני כבר יוצא להתקפה מתפרצת לצד שני, לא מצליחים אפילו להגיד את הרכב של הפועל אקו. אבו חמדן, ניסנבאום, ביטון מגן שמאלי. אנחנו נמצאים עם לואי טאה ואריאלי צמד הבלמים, חזות מאחור, שחאדה ואורדסה ופרייר בצד אחד, אקוסה בצד שני וחגני גם הוא בחוד. מי שחוזר לסגל הוא רבי הסייג, שלא היה במשחק הקודם, אמור להיות משולב לאט לאט בהרכב של הפועל אקו במשחק הזה. וצריך לומר, עוד פעם, לפי אלון זיו, כמובן הוא חוזר מפציעה, זה למה הוא ישולב זה, והוא לא פותח במשחק היום, לא היה בסגל במשחק הקודם, כפי שציינתי לכם קודם. יש גם כמה שחקנים חולים במכבי הרצליה שגם לא לוקחים חלק במשחק הזה. אז אכן כן, משחק על 6 נקודות, והרצליה, אתה אמרת את זה בעצמך רז, לא ניצחה 7 משחקים, כולל ההפסד בגביע לצירי כפר קנה. הפועל אקו עם 3 משחקים ללא ניצחון, אבל בפעם הקודמת היה כאן 3-2 דרמטי. אלפרד בינתיים מנסה לנגוח, הכדור הזה יוצא החוצה.
אקוסה, הכדור אצלו, בינתיים מנסה להיכנס לחווה, יש לו אפשר לידו, אקוסה מנסה, אקוסה נכנס, בירן שורק לפנדל. פנדל להפועל עכו. לא היה ספק אפילו על ההכשלה ברחבה כאן. והפועל עכו תיגש לביתה הזאת. חגני, זה נראה שחקן שהולך לבעוט. באים לכוונים, היה כאן פנדל, ככה זה נראה לפחות מעמדת השידור. והקוסה שהיה השחקן הכי מעורב במשחק הזה, כל הזמן קיבל את הכדורים ברחבה, בסוף מהפריצה פנימה, סוחט את הפנדל הזה. ומי בועט? זה נראה שגם פרר מתקרב אל הנקודה הלבנה. חגני לא עיוות, זה אין ספק. פרר הוא זה שבועט. פרר כרגע עומד על הנקודה הלבנה, אקוסה נכנס לרחבה, הוכשל, ורק נפרדתם מאיתנו. ופרייר רוצה במשחק שני להיות כבר עם שער שלישי במדי הפועל עכו, אבל צריך לומר, אקוסה עושה הכל במשחק הזה מהבחינה הזאת, מארגן, אבל בוא נהיה עם הפנדל הזה. הפועל עכו רוצה לעלות ליתרון של 1-0, בירן שורק, והפועל עכו עולה ל-1-0, פנדל מצוין של מורגן פרייר, ועכו ביתרון אחרי 19 דקות של כדורגל כאן באצטדיון בנתניה. הוא חוגג, רץ לאוהדים ולאנשי הספסל, ויתרון מוצדק לקבוצת החוץ מהצפון שעושה זאת ועולה ל-1-0 מול מכבי הרצליה. בינתיים אחרי כאן, והרצליה תנסה לחזור מהר ליתרון. נזכיר, במשחק קודם בין הקבוצות הפועל עכו הובילה 2-0, והרצליה במהפך גדול הפכה בחזרה ל-3-2 בדקות הסיום. זה היה אי שם במחזורים הראשונים. חזות בינתיים נותן את הכדור לניסנבאום, חזות מקבל בחזרה, שחדה אחד מהשחקנים שחזרו להרכב של זיו, והולכים טויץ לוי נותן את הכדור הזה לרוסטום, מנסה להרים, אקוסה, הכדור פוגע אצלו, חזות, פרייר מתחיל את התנועה, מקבל את הכדור, יש את חגני לידו, כדור נגע ביד. ירושלמי מבקש את הכדור אליו, ירושלמי מנסים לצאת קדימה, ביטון, ובירושלמי סוגרים את זה יפה. דוד, תן את הכדור הזה לרוסטום. עובדיה התחיל את הריצה, לא קיבל את הכדור. וטורי. לוי, שחקן הכל כך ותיק הזה, קבל את הכדור. לוי. יש לו את וטורי.
לוי תפקד כקשר אחורי במשחק הזה. הנה שלושה הרצליאנים בתוך הרחבה, והאם הרצליה תשווה אלפרד מעל השער? הרצליה רוצה להשיג את השוויון ומהר. ברון לא רוצה משחק נוסף ללא ניצחון. קדימה, שימו לב לשינוי התפקידים, חגני עובר לצד שמאל, פרייר החלוץ המרכזי. חילמקין מחזיר את הכדור הזה לאחורה לוואטורי. חילמקין יש לו את רוסטום, דוד נמצא שם, קבל את הכדור. בטורי, הלחץ ממשיך כאן. עושים לצאת קדימה עם אלפרד, שדבח בצד ימין. דסה עם חגני, חגני בצד שמאל. חגני מנסה לתת את הכדור, לא מספיק טוב. ירושלמי, רואה דורשן מנסה לצאת קדימה. אבל יש בלם שנמצא שם, וזה אמיר אריאלי. כדור חוץ של ירושלמי. דבח. קילמקין. עובדיה מחזיר את הכדור הזה לדוד. וטורי, את הכדור הזה ימינה לכיוונו של דבח. כדור הולך ימינה, כדור מורחק לחוץ מהרגליים של ביטון. דבח רוצה להכניס כדור לרחבה, שם ארבעה בצהוב ועוד אחד שמחכה בחוץ. דבח לכיוון אלפרד, לא מגיע לכדור, זה עובר שם, איזה הצלה של השוער, אבל עוד לא נגמר, עוד ניסיון לביתה, ואולי תהיה התקפה מתפרצת, כי יש חמישה כבר שחקנים בכחול שיוצאים קדימה. ניסנבאום, יש לו את הקוסה, יש לו את פרייר, ויש לו את חגני בצד שמאל. דסה נמצא מאחוריו לעזור שם, ניסנבאום ממשיך לרוץ, ננסה לעבור שם, וזה היה אחד יותר מדי. דבח ירושלמי, סקיר 1-0 משער של פרייר. 26 דקות של כדורגל. כדור הולך לצד שמאל, עובדיה מחזיר את זה אחורה, רוסטום גם רוצה את הכדור. דוד, דבח הגיע למרכז המגרש, המגן הימני. לוי מחזיר את זה לאחור. מנסים לצאת קדימה. דבח שנמצא באמצע. דבח
אלפרד. לא רואים לא אותו ולא את ג'אן מספיק מעורבים, שני חלוצים מוכשרים ביותר. לוי, רוסטום, זה לעבוד עם עובדיה, הוא חוזר בחזרה אליו, דבח מבקש, מקבל, עושים להיכנס קדימה, ירושלמי לעובדיה, עובדיה יש לו את אלפרד לידו, מנסה להכניס פנימה לשן, וכמעט, כמעט, ראינו כאן את שער השוויון, אבל הגנת אקו מצליחה להרחיק לקרן. הרצליה עם קרן, איזה משחק אנחנו מקבלים כאן, רק 1-0, אבל כל כך הרבה מצבים. רואים את אילון ירושלמי עם רגל שמאל, כדור נכנס לתוך הרחבה, אבו חמדן לוקח, עם מי הוא משחק שם? רואה דסה, מתחיל את הריצה, ביטון ביחד איתו, והכוסה באיזה מהירות הוא מגיע קדימה, ביטון מקבל בצד שמאל, ביטון צריך לכוון להרים, הכדור בתוך הרחבה מורחק בצורה נהדרת לכיוונו של דוד, דוד מנסה לצאת קדימה, יש שם עבירה, לא! בירן אומר להמשיך לשחק, שחדה עם עבודה הגנתית נהדרת. כדור חוזר ללואיטה. אריאלי. אריאלי. ניסיון לניסנבאום, כמה עולה קדימה השחקן הזה, מקבל, רוסטו מולו. ניסנבאום. שחדה, תן את הכדור חזק מדי, אבל משתלטה לכיוונו של דסה, אור דסה כל מקום במגרש. חזות, אקוסה, שוב פרויר חוזר לצד שמאל, חגני באמצע, דסה, לוחצים אותו, דסה איכשהו שומר לכדור, עושה עבירה דסה, אולי גם עבירה של צהוב על דורז'אן. עם הרגל קצת קדימה, ירושלמי, כדור חופשי, שוב בירן מרגיע שם את העניינים. כדור בתוך הרחבה, רזי אבו חמדן אומר תודה, ניסנבאום מתחיל לרוץ, לא נותן לו את הכדור, יש לו גם את ביטון, עכשיו רואה אותו, עוד עשה שחדה, אלפרד לוקח לו את הכדור, כדור עדיין אצל אלפרד, יש את ירושלמי, יש את ג'אן, אבל אלפרד משאיר את הכדור אצלו, אז הולכים לעובדיה, עובדיה עם רגל שמאל, מנסה להכניס, הכדור יצא לקרן. האם ירושלמי הולך להרים את הקרן? ז'אן ירושלמי, זה נראה שירושלמי בדרך לשם, אכן כן, אילון ירושלמי. עם רגל שמאל. אילון ירושלמי. מסמן על התרגיל, ירושלמי מכניס את הכדור לתוך הרחבה, כדור ברגל הרצליאנית ופוגש את הרשת!
בדקה 32 הרצליה היא זאת שמשווה את התוצאה. עבודה פשוט נהדרת של מכבי הרצליה, שער יפהפה, וכמובן דורשן הוא הכובש. זה השער השני העונה של דורז'אן. כוסה מקבל את הכדור בחזרה. ירושלמי מבקש את הכדור אליו. יש שם עבירה של חגני. גם בין השחקנים שאנחנו לא רואים אותם מעורבים מספיק במשחק. דבח, מאגף ימין, הסירה הזאת הולכת לכיוונו של חגני, דסה. נותן את זה לביטון, ביטון וניסן בעומד שני מגנים מאוד מעורבים. פרייר, שחדה לידו רוצה את הכדור. שחדה, איזה ניסיון של אבי לבוא ולקחת את הכדור. בסוף של אקו, ביטון. רואה מפנוי, זה אריאלי. אריאלי, אוהד חזות הגיע מהפועל כפר סבא, ניסיון לחגני, יש נבדל. דניאל חגני מלך השערים עם 7 שערים. למקין מריץ את הכדור הזה קדימה. אולי הרצליה תהיה עם המהפך כבר במחצית הראשונה, לא אם זה תלוי בחזות שמוציא את הכדור מעובדיה. כדור נהדר לאקוסה, יש לו את שחדה. שחדה מתחיל את התנועה, ביטון רוצה את הכדור, מקבל ביטון עם המהירות שלו, נותן את זה לפרייר בצד שמאל, רוצה בחזרה ביטון, אבל פרייר עם הכדור. פרייר, כשביטון לידו, מה הוא עושה? קצת הסתבך. חזות. אקוסה מתחיל את התנועה. חזות רוצה לבעוט. זה מעל השער של אמסלם. אלפרד. אלפרד.
דבח. כדור הזה לכיוון דורשן. דורשן עם כדור ארוך, אבריאלי. כדור נוגע בו. עבירה של דסה, וזה מצב טוב מאוד להרצליה, אולי לעלות כאן ל-2-1. ירושלמי ודבח ליד הכדור. דבח מסמן להם. ירושלמי. דבח עושה את התנועה. ירושלמי רואה אותו, יכול לעשות ככה תחת הרגיל, אבל ירושלמי מעדיף לבעוט. כדור אצל אבו חמדן, והנה האורות נדלקים. או. פירן אומר, אין עבירה, שחקו! דבח. ירושלמי. כדור הולך לצד שני. הכדור נכנס לרחבה, אלפרד מוריד עם הראש! והרצליה לא מצליחה להפוך בינתיים. אור דסה. ביטון. עם חזות. לא הייתה. כדור אצל אריאלי. פרייר. כדור נוגע לו ברגל. שים לצאת קדימה, אלפרד עם כדור נהדר לכיוונו של כובש השער דורז'אן. הולכים עם דוד, רוסטום עושה את התנועה בצד שמאל. רוסטום עם רגל שמאל מכניס את הכדור לרחבה, ז'אן משתלט אבל מאבד לניסן באום הקפטן. שחדה מוציא את דסה. שחדה עם חזות. סירה נהדרת של חזות. פרייר. חזות. סלול אתם כדור לחגני. שחדה. שחדה נותן את זה לדסה. חזות. פרייר רוצה את הכדור. הכדור אצלו. ביטון מתחיל לעשות התנועה. פרייר לא מוכשל. ביטן אומר לו, בירן, סליחה, אומר לו, שחק. אלפרד לא מחזיר את הכדור לדבח. הולך לצד שמאל עם אופק עובדיה. עובדיה, ז'אן ברחבה, דבח ברחבה. אלפרד מתחיל להיכנס לתוך הרחבה, חוזרים לאחור. ירושלמי רוצה את הכדור. ירושלמי מקבל. ירושלמי מנסה להקפיץ עם העקב. אריאלי מרחיק. ירושלמי והכוסה במרוץ שם. ירושלמי מאבד. אנחנו מתקרבים לסיום המחצית הראשונה, 1-1. יש כאן הרבה התקפות. חזות. שחדה, רוצה לשלוח את חגני, אבל וטורי נמצא שם. אלפרד. ירושלמי. לוי. קבל את הכדור בחזרה. וטורי. וטורי. קילם קין. רוסטום רוצה את הכדור אצלו.
ירושלמי. עם רגל שמאל, מנסה להכניס פנימה, אריאלי נמצא שם. הייתה יכולת טובה מאוד של אריאלי. דבח. עובר שם את הקוסה. דבח. התחיל את התנועה עם ירושלמי. אילון ירושלמי. מחזיר את הכדור לאחור לבטורי. שים להמשיך ללחוץ. בטורי. עושה לשלוח את אלפרד. אלפרד מצליח לנגוח, אבל אין מי שהמשיך לו, הייתה המרחיק. ירושלמי. דורז'אן לידו. גם אלפרד. ירושלמי, רוסטום רצה את הכדור בתוך הרחבה. אבל קילמקין מקבל את הכדור. רוסטום נמצא שם, לא מקבל שוב. קילמקין מנסה להכניס פנימה. חזות לשחדה. יוצאים ממקוס, לא מגיע לכדור, דבח דווקא כן, אלפרד מסתובב, בועט! ויש לנו קרן אחרי העדיפה הזאת של אבו חמדן. והקהל שהגיע של הרצליה מעודד אותם ודוחף. אלפרד הכדור בתוך הרחבה, דבח! נעשים פה להיכנס לרחבה והרצליה לוחצת בלי סוף את הפועל אקו. רוצה להשיג את המהפך. כדור חוץ עכשיו של מכבי הרצליה. אנחנו מתקרבים לסוף המחצית הראשונה. הרבה מצבים יש לנו כאן. כדור אצל וטורי. קילמקין. שים כל הזמן לתקוף את השאר כמה שיותר. אכן כן, הרצליה עוד פעם, זה די הולך מצד לצד, אקו, יש לה פשוט שלושה שחקנים שטסים קדימה כל הזמן, ואור דסה שמנווט את זה, ושני מגנים... גם בצד ימין, רגע, הכדור נכנס לרחבה של הפועל אקו, אלפרד מנסה להגיע! יש שם עבירה של סטיבן אלפרד. ודברים מתחילים להתחמם בין ירושלמי לאבו חמדן. בירן מגיע כדי להרגיע את הסיפור שם. היתרון של אקו זה בעיקר שאנחנו רואים את זה במגנים שלהם. גם בביטון וגם בניסנבאום כל הזמן עולים, כל הזמן מעורבים, דקה אחת של תוספת זמן אנחנו מקבלים את זה. כדור אצל ירושלמי. אלפרד רוצה לעבור שם, לא מספיק טוב. שחדה מצוין. אבל המחצית הראשונה מסתיימת לה 1-1. הפועל אקו מול מכבי הרצליה, המון מצבים. הרצליה בצד של אקו זה רבי הסג, ויש גם את סופיר כמובן, גם השחקנים הטובים. חגני מקבל את הכדור. חגני, כדור עדיין אצלו, חגני כבר בועט! אבל ישר לידיים של אמסלם, בעיטה חלשה לכיוון המרכז. שים לצאת קדימה עם ירושלמי. איזה כוח יש לירושלמי, נסה לשלוח את דורז'אן, אבל תא שם ראשון מרחיק את זה לחוץ.
כדור נכנס לתוך רחב על כיוונו של אלפרד, עדיין מטייל לו טעם מרחיק. כדור חוזר לאחור. רוסטום רוצה את הכדור אצלו, קילמקין. וטורי. איך קדימה, יש נגיעת יד. כדור הולך לתוך הרחבה, וזה מעל השער. ניסיון. שם, פעם. לא, צלחו אותו. קבוצה בצהוב. ז'אן עם הלחץ שם. עכשיו אנחנו רואים את הרצליה בעצם ב-4-3-3 שדוד וירושלמי נמצאים כקשרים תקפיים יותר. לוי מאחור, צד ימין אלפרד, ובצד שמאל עובדיה. ויתר בעצם על שני החלוצים. ז'אן לבד שם. כדור הולך לכיוונו של ביטון בתוך הרחבה. עכשיו ההגנה תסתדר, אבל ביטון פתאום בצד ימין, ניסנבאום בצד שמאל. קילמקין. את הכדור הזה. יש שם עבירה ברורה. עוד כדור חופשי להרצליה. ראינו כבר מה ירושלמי עושה עם כדורים כאלה. רוסטום התחיל את התנועה, ירושלמי מכניס את הכדור לתוך הרחבה. כדור עדיין צהוב, יש כאן עוד ניסיון להכניס את הכדור. כדור יוצא לקרן אופק עובדיה, הוא זה שניסה להרים. אילון ירושלמי ילך לעבר הקרן. ירושלמי ירושלמי מכניס את הכדור לרחבה. שחדה מגיע ראשון. ירושלמי, כדור נהדר שלו, מה שהוא עושה שם, אבל אז לא מצליח לעבור את שחדה. חגני רוצה את הכדור קדימה, אקוסה נמצא איתו, גם פרר עם התנועה, דסה בצד שני, גם ביטון. הכדור הולך לכיוונו של דסה. דסה כבר ברחבה, דסה נעצר אצל אמסלם, אבל בכדור השני זה כבר ברשת. ויעקב בדקה ה-50 עולה ל-2-1 ועושה את המהפך, חוזרת בעצם, הובילה ושוב מובילה בחזרה. עבודה נהדרת, וחלוץ צריך להריח שערים. עבודה פשוט נהדרת, והולך גם לקהל, לחברים שנמצאים שם, לאוהדים. חגני מעלה את אקו ל-2-1. התקפה מתפרצת, כמו שכתוב בספרים, וחגני עם שער שמיני בליגה. בירן רוצה להמשיך את המשחק, זיו נותן לו את ההוראות.
דיברנו על המהירות הזאת של הפועל אקו, והיא שוב משתלמת. שחדה. עוד איבוד שם במרכז המגרש, הכדור הולך לאלפרד. האם נראה כאן עוד שער של הרצליה? ניסיון להכניס נימה של עובדיה לא מספיק טוב. דסה, יוצאים קדימה, ניסיון החכה של וטורי. ביטון תן את זה לשחדה, ניסן באום נמצא לידו, מקבל את הכדור. שער שמיני של חגני העונה, ולא הורגש יותר מדי במשחק הזה, אבל בסוף כשהיה צריך אותו הגיע. בכדור הזה חגני עכשיו מכניס הכדור לתוך הרחבה, פרייר משתלט על הכדור, סליחה זה הקוסה כמובן, כדור יוצא החוצה, בעיטה חלשה, אמסלם עוצר את זה. רוסטום מתחיל את התנועה, יש שלושה שחקנים לידו. רוסטום, אין עבירה עליו, אבל כדור יישאר של הרצליה. רוסטום קיבל מכה שם מהקוסה. רוסטום, שלושה, ארבעה כמעט שחקנים בתוך הרחבה. סיון לאלפרד, אלפרד מצליח לנגוח, הכדור עדיין בתוך הרחבה של אקו, ויש שם קצת בלגן, בסוף הכדור מורחק. דסה נמצא שם, אקוסה וחגני, דסה מקבל את הכדור, דסה לא מצליח לעבור שם. רוסטום, הכדור בסופו של דבר צל המגן השמאלי, כדור עובר מתחת לחזות ז'אן. עובדיה בצד שמאל, עובדיה מרים את הכדור, אלפרד נכנס, ההגנה מצליחה להרחיק בזמן לפרייר. חזות, ניסן באו מתחיל את התנועה בצד שמאל, מקבל את הכדור, חגני רץ, לא מצליח להגיע כי וטורי ראשון לכדור הזה. לוי עם ירושלמי, דוד רוצה את הכדור לרגל שלו. רוסטום אומר לו תחזיר אחורה. כדור אצל וטורי, רן וטורי מעביר את זה לכיוונו של עובדיה. עובדיה נכנס להיכנס לרחבה, ביטון עוצר אותו, עבודה נהדרת של המגן הימני.
ניסנבאום. דאסה. חגני רוצה את הכדור. דאסה ופרייר לא מתואם עם כדור הזה, יוצא החוצה. צריכים לצאת קדימה עם ז'אן, הכדור הולך לאלפרד, אבל אין אותו כמעט אף אחד. עובדיה מתחיל את התנועה. רוסטום רוצה להגיע לחתוך ולעזור. עובדיה משאיר את זה למגן השמאלי. רוסטום מרים את הכדור לתוך הרחבה, אבו חמדן מאגרף את זה לכיוונו של פרייר. פרייר את הכדור לשחדה, אפשר קצת להרגיע, למרות שדסה לבד שם. אם מישהו רואה, דסה יכול להתחיל את התנועה, כי לקח זמן לרוסטום להגיע. עכשיו קודם כל רוסטום מגיע להגנה. פרייר לא מוכשל, פעם שנייה שבירן אומר אין עבירה. דוד, הכדור בצד ימין של הרצליה. אילון ירושלמי עם הרמות הנהדרות שלו ברגל שמאל, תן את זה ימינה. כדור נכנס לתוך הרחבה, טעה לא נוגע. כדור הזה נשאר במגרש. ביטון, חגני מנסה לעבור שם, לא מספיק טוב. כדור חוזר בחזרה לשחר אמסלם, שוער בין ה-24, זכיר מושאל מבני יהודה. כדור הולך קדימה, יש שוער. משחק נהדר, כדור לכיוונו של ביטון. אקו נראית הרבה יותר טובה במחצית השנייה בינתיים. אמסלם נעיף את זה קדימה, כדור היה אצל ניסנבאום. שחדה חזרה לניסנבאום, יש חגני, יש ביטון. הוסק קצת נח כמגן ימני. דסה, שחדה, חזות, לא איבט, ניסנבאום מכניס את הכדור עם רגל ימין, לא מספיק טוב. רוסטום סלצת קדימה, כדור של אקו. אקוסר רוצה לשחק מהר. דסה, דסה, הגנה קצת מתחילה להסתדר. חזות מכניס את הכדור לתוך הרחבה. פרייר, פרייר, השחקן על הגב שלו, מנסה להסתובב, נותן לחזות, זה מעל השער. אקו מתקרבת אולי לשער שלישי. אלפרד, אלפרד, את הכדור ללוי, הקפטן, השחקן הוותיק בקבוצה. ירושלמי נתקע שם בין דסה לאקוסר, כדור אצל לא דסה. ביטון, כדור הזה מורחק חוצה. זכיר פרייר עם השער הראשון, אחרי זה דורז'אן השווה, וחגני אחראי על החזרה ליתרון של הפועל אקו. רוסטום חזות עובד. יותר דומיננטי במחצית השנייה. 3 שחקנים מתחממים אצל הפועל אקו. טיים לא הייתה, מרחית הכדור. צד של הרצליה, אנחנו רואים 2. כדור חוזר לאחור. הרגליים של רן וטורי. אמסלם. ירושלמי, לביב, קילמקין. מ-
אנחנו בדרך לראות חילוף ראשון שרואה על קולקין הוא זה שייכנס קשר מושל מהפועל תל אביב הגיע בינואר האחרון ביטון הכוסה ביטון קבל בחזרה עודת הגנה נהדרת של הגנת הרצליה מנסים לצאת קדימה אבל שחדה נמצא שם חגני מנסה ללחוץ אבל אולי הצליחו לצאת קדימה שיש שם עבירה של שחדה שאפילו יקבל כרטיס צהוב בדקה 62 עצר את ההתקפה מתפרצת הזה כמובן קיבל את הכרטיס הצהוב שחדה כרטיס צהוב שביעי שלו העונה ודוד הוא זה שיוצא בדקה 63 כדור הולך לצד שמאל שטענה לנגיעת יד של ביטון אבל בירן היה מאוד קרוב לאירוע הכוסה ביטון עושה את התנועה כדור הזה יוצא החוצה הכל אנחנו עוד לא רואים שהם מתכוונים שם לחילוף ביטון אין עבירה, על עובדיה, וכדור הזה יוצא החוצה. כדור חוץ, רוסטום, תמונה של אלפרד. עובדיה, בצד שמאל קצת מסתבך מול חזות כדור הזה בסוף יהיה כדור שוער של אקו עבודה נהדרת של חזות ניסנבאום רץ קדימה הבעיה שאין לו עם מי יש עבירה ביטון דסה כדור אצל ביטון שחדה מקבל את הכדור שחדה עם התנועה מנסה להכניס את חגני חגני בתוך הרחבה מה חגני יעשה נותן את זה להקוסה ולאן הבעיטה הזאת הולכת ראינו אותו מאוד משמעותי במחצית הראשונה, את הכוס, את המהירות, את הקשיחות, את הכל! אבל עכשיו שאת צריך לסיים את זה, לא עושה זאת. רוסטום. כדור הולך לכיוונו של עובדיה, אבל אבו חמדן אומר, תעזבו, הכדור אצלי. דסה רצים כאן
קדימה, שחאדה יש לו את פרר, יש לו את הקוסה, פרר מקבל בצד שמאל, יש לו שלושה שחקנים בתוך הרחבה ואת שחאדה לידו, פרר נותן את הכדור לשחאדה, שחאדה לחזות, חזות מנסה לסדר, בועט, אבל ההגנה מסתדרת, לוי מרחיק עד חזות, חזות לדסה, דסה מנסה להכניס את הכדור, מנסה לעבור, יש כאן קרן. אוהד חזות הולך להרים. יש לנו שחקן של הרצליה שנשכב על הדשא, הנה הוא קם. אוהד חזות. כדור הזה נכנס לרחבה, לא מספיק טוב. ביטון עם עבירה. האוהדים של עכו לא מסכימים עם ההחלטה. ירושלמי. ירושלמי רוסטו, יש שלושה שחקנים בתוך הרחבה של עכו, בירן אומר אין כלום, היה קרוב לאירוע. קילמקין, וטורי, ירושלמי, נורנו את אייל קולקין יותר מדי מעורב כרגע. ירושלמי מחזיר לאחור. רן בטורי. אייל קולקין מבקש את הכדור לידו, מי שמקבל זה הקפטן לוי. ירושלמי. ירושלמי, שחקנים מתחיל להיכנס לחמה, מכניס את הכדור פנימה! וכמעט ה-2-2! דורז'אן! רצה להיות עם צמד. תכף שעבן יכנס אצל עכו. וגם סופיר בדרך להיכנס. חזות. כדור הולך שמאלה, לא מצליחים להשתלט עליו, ניסנבאום שם. פרייר לא מגיע. אז אנחנו רואים שמספר 14, אקוסה, מסיים את המשחק בדקה ה-70. וגם אור דסה מסיים את חלקו במשחק בדקה ה-70. דסה והקוסה עבדו פה קשה מאוד במשחק הזה. הם נכנסים פנימה. שבת. עובדיה חוזר בחזרה לאחור. פרייר. ירושלמי.
ירושלמי תן את זה ימינה שיצאת קדימה עם רוסטום כדור הולך לכיוונו של אלפרד אלפרד מחזיר לאחור עובדיה מנסה להיכנס סתם מעורב שם אלפרד כדור עדיין אצל כרגע עקו מנסים לצאת קדימה חגני עם הסיבוב יש לו את פרר צד שני חגני קצת מסתבך שלושה שחקנים עליו יש לו את סופיר לידו סופיר מקבל רק נכנס פרייר פרייר מה יעשה מחכה לתנועה שעבן מתחיל פרייר יש לו את חזות מקבל חזות חזרה לחגני כבר עם שער אחד היום פתאום מסתובב אבל ההגנה של הרצליה מצליחה להרחיק את זה לא מספיק ניסנבאום לכיוונו של שעבן יש לו את פרייר לידו פרייר מקבל כבש את השער מהנקודה הלבנה שלושה שערים בשני משחקים בקבוצה חזות ינסה לבעוט ינסה למסור מחכה לשחדה בא אחמד שעבן אבו חמדן מעיף את הכדור למעלה יציאה טובה מאוד של אריאלי שחדה לפרייר פרייר פשוט עובר בחוזקה בצד ימין פרייר יש איתו עוד ארבעה שחקנים סופיר וביטון ברחבה חגני מחכה מחוץ אבל הם לוקחים את הזמן במקום לשים את השלישי עוד פעם לאחור ועוד פעם אחורה ניסנבאום מכניס את הכדור לא מספיק טוב על הקרחקה עוד יותר זה הולך לפרייר ברגל ימין את השאר איזה שער של הפועל עכו 3-1 וזה בינגו זה רכש זה מורגן פרייר איזה שער נהדר של הקיצוני הזה שני משחקים ארבעה שערים צמד נוסף והפועל עכו עם עוד שער ברשת אמסלם לא היה יכול לעשות עם זה כלום הרצליה צריכה שני שערים להגיב לזה זה בדרך להיות משחק שמיני ללא ניצחון והפסד נוסף ז'אן הסתכלו פנימה לא מספיק טוב ז'אן מתלונן על פגיעה אומר לבירן לעצור את המשחק צוות הרפואי של הרצליה צריך להיכנס פנימה פגיעה שם, קיבל מכה חזקה אבל הנה עומד דרך לראות את רומליאס נכנס אז הייתה שם עבירה כדור חופשי Thank you.
הפועל הכל, הוא הייתה כדור הולך לניסן ואום, תרף חילוף כפול, רום אליאס ועידו אקסברד ייכנסו בצד של הרצליה. נקווה שזה לא מאוחר מדי בשביל הצד ההרצליאני, נקווה בשבילן כמובן, מבחינת אקו היא בינתיים עושה את העבודה. ריאלי, סופיר, עושה להסתובב, יש שם עבירה ברורה. אלפרד ירושלמי רוסטום לוי רוסטום הכדור נכנס לתוך הרחבה עם ירושלמי היה מגיע לכדור הזה. אז הנה ירושלמי לא הגיע לכדור הזה וגם הוא השחקן שמוחלף כ-79 כ-80 כבר אפשר לומר. ואליאס, בוא נראה את מי הוא מחליף, מספר 26 סער דבח הוא במקומו. אז אקסברד חלוץ נוסף ואליאס אמור מצד ימין לעשות את הכדורים. דבח מקבל את ההסברים מהמאמן שלו. עברו לארבע, שתיים, ארבע בעצם שאלקולקין ביחד עם ברק לוי הם הקשרים באמצע, עובדיה בצד שמאל, אלפרד בצד ימין ואקסברד שיודע לכבוש בתוספות זמן, עשה את זה בפנדל במשחק האחרון מול אום אל-פחם בהפסד 2-1, סליחה, הפסד 2-1 לנס ציונה כמובן. ואקסברד וז'אן באמצע, רק להכניס את הכדור, אלפרד מנסה להיכנס פנימה, לא מספיק טוב, יש שם טענה לפגיעה, פגיעת ראש של אלפרד והנגיחה שם. אריאלי הוא זה שנפגע, קוראים לצוות הרפואי להגיע לבדוק מה עם אריאלי. אקסברד ניסה להיכנס שם לרחבה במכה חזקה מאלפרד. מקבל את הטיפול בחוץ. הרצליה צריכה שער מהיר. כבר ראינו אותה הופכת, ומי שהפכו היו אקסברד ואלפרד. טורי קילמקין רוסטום עובדיה, אין כבר מה להפסיד. רוסטום מחזיר את זה לעובדיה בתוך הרחבה, כדור עדיין שם, אבו חמדן קופץ ולוקח. אבו חמדן אסור לו לבזבז יותר מדי זמן, הוא עם ארבעה כרטיסים צהובים, לא רוצה לספוק את החמישי. ויש כאן פגיעה בדשא, ביטון נמצא על הרצפה. עכשיו הוא השחקן שיקבל אולי את הטיפול. יש עוד שלושה חילופים להפועל אקו.
האם היא תשתמש בהם? נעריאלי תכף יחזור לדשא, רץ, נראה נהדר. יחכה לקבל את האישור של בירן. פרייר, ונבדל. רוסטום רוצה את הכדור, וטורי. וטורי מתחיל את התנועה, וטורי עולה קדימה. כדור אצל אליאס, מנסה לתת את הכדור לאלפרד, כל הרחקה, בלגן, בסופו של דבר הכדור חזר אצל אליאס. סליחה, עכשיו אליאס עם הכדור, ועל כל קין, דורז'אן, יש שלושה שחקנים ברחבה כבר. הכדור נכנס פנימה, פוגע באלפרד, אקסברד! זה בחוץ. הרצליה עם כל הכלים שיש לה מנסה לנצח כאן את המשחק. יש עוד שני חילופים להרצליה. אנחנו רואים חילוף באקו בדרך, את אורן סטבון, מספר 24. מגן ימני מושל מחדרה, שני בישולים יש לה עונה. פרייר, יש לו את חגני. חגני מקבל את הכדור. שעבן, אריאלי, כדור לא מספיק טוב, אבל רוסטו מספיק להגיע. עוד פחות מחמש דקות לתוספת הזמן. וטורי אומר, שחק כבר, אין זמן. רוצים להשוות, רוצים קודם לצמצם. הכדור עובר לעובדיה. עובדיה עם הכדור, עובדיה מכניס אותו לרחבה, אבל הגנת אקו מצליחה להרחיק. הכדור יוצא קדימה, שחדה עם פרייר. פרייר קצת נתקע, לא מצליחים לחטוף שם. פרייר עם סופיר, ביטון מתחיל את התנועה, ביטון פוגע בגבו. שים לצאת קדימה, חזות. אבל אולי זאת ההזדמנות בדיוק של מכבי הרצליה, בעיטה מרחוק לא מספיק טוב, אבל הכדור אצל עובדיה. עובדיה בתוך הרחבה, נותן את המסירה, אם נראה כאן בעיטה זה לא מספיק טוב, אבל רוסטום מרים כמעט ה-3-2. זה היה קרוב, היה כאן מצב מצוין, וסיטבון נכנס. מי שיצא הוא ביטון, שעשה עבודה פשוט נהדרת במשחק הזה, ואורן סיטבון הוא זה שהחליף אותו בדקה ה-87, גם כמגן ימני, גם כמגן שמאלי. אבו חמדן. חגני. הרצליה, כמה לחץ יש עליה. עוד מנסים לצאת קדימה. תא, עובדיה מי מגיע קודם, זה לואי תא. מרחיק את הכדור. Yeah.
מנסים לצאת קדימה. חוזר לאחור. וטורי. רוצים לצאת קדימה, אין זמן להרצליה. אנחנו לא יודעים מה תהיה תוספת הזמן. שוב חוזרים לאחורה, וטורי רוצה את הכדור מהר. וטורי. לא מצליחים להשתלט על כדורים. פעם זה התורה של דורז'אן לא להשתלט על כדור. חגני. סופיר. סליחה, חגני כמובן לא מקבל את הכדור. שעבן. אבל מאבדים כאן את הכדור. ההתקפה המתפרצת הזאת. אלפרד. ז'אן לידו, אקסברד כבר ברחבה. אלפרד. מכניס את הכדור לעובדיה. עובדיה. ברגל שמאל מסדר אותה. ואיתה לא מספיק טובה. אבו חמדן עוצר. תכף נראה גם את אמיריה נכנס. עוד שני שחקנים על הרצפה. אצל אקו אפילו שלושה כבר. טה אבל עומד. הפועל אקו בדרך לניצחון. כרגע אקו עולה למקום התשיעי בעקבות הניצחון ושאר התוצאות בליגה. הרצליה יורדת למקום ה-12. מרחק 5 נקודות מהמבחנים, 6 נקודות מבני שפרם שנמצאת במקום ה-15. ריאן מחליף את שחאדה. בפרייר זה שיוצא. צמד שערים לפרייר וגם מספר 17 אבו פני גם הוא נכנס לסיום המשחק. שבע דקות תוספת זמן. סופיר, לא מספיק טוב, לוי, ז'אן, זה לא הולך לכיוונו של אלפרד. יש מגן נהדר בצד שמאל, קוראים לו שעבן. אבו פני, סופיר, שוב זה אבו פני. חזות רוצה, אבל לא רואה את ניסנבאום. יש את סיטבון לידו. ניסנבאום, מרים את הכדור לתוך הרחבה! וזה מה שמסיים את המשחק הזה! 4-1! וזה חילוף נהדר! אמיריאן נכנס למשחק הזה וכבר עם שער. 4-1 בדקה ה-91. הפועל אקו ניצחון חוץ ענק על מכבי הרצליה, שבדקות 6 דקות הבקיע 3 שערים נראה בלתי אפשרי. נגיעה ראשונה, שער נהדר בנגיחה.
הפועל אקו שוטפת במשחק הזה. חזות ניסנבאום, כמעט עוד פעם הכדור הלך לריאן, הוא משיג את הצמד המהיר הזה. סיטבון רוצה להרים, חזות אומר לו אני מגיע. חזות חזות מרים את הכדור לתוך הרחבה, סופיר לידיים של אמסלם, רצו 5-1 עכו. אחרי שלושה משחקים ללא ניצחון מנצחים, ואיזה ניצחון. עוד פחות משלוש דקות לסיום המשחק. כדור אצל אקסה ברד, שים להכניס פנימה לא מספיק טוב. סופיר, סופיר, נגע בידו. רן וטורי. רוסטום, תן את זה לעובדיה, עובדיה מנסה לעבור את ניסנבאום. כדור יוצא קדימה, סיטבון, הצוט החמישי, אמיר יאן רצה את הכדור, לא קיבל. הולכים לאלפרד, ניסיון שם לאליאס, אבל אבו פאני ראשון לכדור. שעבן, הכדור הזה יצא החוצה, יש אל הרצליה, הם ירצו קצת להמתיק את הגלולה. אל פולקין רצה את הכדור, כדור נכנס לתוך הרחבה, לא כאילו הוא נכנס, אבל הכל השתלטו עליו. סימצת קדימה, סופיר, אולי ייתנו גם את החמישי, אבל לא מצליחים להשתלט על הכדור מספיק טוב. אמסלם פשוט מעיף קדימה, שחקני עכו ממשיכים לרוץ. חזות כאילו לא רץ כל המשחק הזה, כמה הקרבה של חזות. אריאלי מרחיק, ריאן במאבק שם, הוא צריך להשתלט. ז'אן, יש לו שער אחד. רוסטום, כדור נכנס פנימה לא מספיק טוב. רוסטום, כדור עדיין אצלו, מכניס את הכדור לרחבה, הגנה מרחיקה, כדור אצל אבי. חזות רוצה להגיע לכדור, יש שם עבירה, בירן שורק, תכף תבוא השריקה האחרונה. מתחמם שם סיטבון ועובדיה. בסיום המשחק הפועל אקו מנצחת את מכבי הרצליה 4-1, ואקו עם 3 נקודות, או כמו שרזה ואמרה תחילת השידור.